הצלת היער, על ידי ציור ותיעוד של היער, הוא מנסה להביא את הצלתו למודעות הציבור. מדי יום הוא יוצא לנקודה אחרת בחורש הטבעי ומצייר. רויטל בקשה אותו בסטודיו שלו, בטבע. האומן טוני בנימין, במקור ממרכז הארץ, החליט יום אחד להוציא את הסטודיו שלו החוצה אל היער. כבר כמה שנים שהוא חי ויוצר ביישוב חריש שבאזור ואדי ערה, שם הוא מצייר כל פיסת יער אפשרית. החל מהצלילים, הרוח, איתני הטבע, לצייר בגשם, מטריה לפעמים כאסור שזה יירטב. דרך המקובלת זה לצייר בשכבות למעשה. השוני של העבודה שלי היא שאני משתמש בטכניקה שהיא על הפרימה, והיא פשוט יותר מתאימה לי. היא יותר מתאימה לקצב של היער, היער משתנה מהר. אין את כל הזמן שבעולם בסטודיו. בטכניקה של טוני אין כמעט מקום לטעויות. כל ההנחה של המכחול על גבי הבד היא סופית. מה שגרם לו לתעד את היער מדי יום הוא התכנון להקים שם עיר גדולה על חשבון אלפי דונמים של חורש ירוק. מה הסיבה למעשה שאתה כאן מצייר את היער בשביל לתעד אותו, בשביל למחוץ, בשביל, אתה יודע, ככה להשאיר משהו לפני שאולי הוא לא יהיה? זה גם וגם. חלק מזה שהוא מאוד חשוב זה שאני רוצה לתת ליער פנים, כי זה אזור שהוא נשמר, כי אנשים לא מכירים את האזור, אז הוא נשמר. אבל זו גם הסיבה שהוא עלול גם להיעלם. בזמן שבחריש ממשיך להתנהל המאבק הסביבתי, טוני בנימין לא מפסיק לצייר ולהוציא את היער החוצה, מתוך תקווה שהציורים שלו יישארו בגדר אומנות ולא יהיו יום אחד תיעוד אחרון של היער שפעם היה כאן. עם כל הכבוד לפיתוח, אולי מהציורים האלה תצא הקריאה להציל את היער, אולי הם יישארו רק זיכרון שלו.